כאשר אנחנו מותקפים על ידו, על ידי היצר הרע, בהצפה הרגשית, מה אנחנו עושים? איך אנחנו מתמודדים עם המקום הזה? בוודאי שיש בזה הרבה עבודה, הרבה דרך להתמודד עם זה, אבל יסוד ראשון בדבר, לדעת כלל גדול. כאשר אנחנו נמצאים בהצפה רגשית, זאת אומרת, פתאום אני מאוד כועס, אני מאוד מפחד, אני מאוד עצוב, כל אחד לפי בחינתו וכל מה שקורה, הדבר הראשון לדעת, השכל טועה. מה הכוונה שכל טועה? מה שאני חושב באותו רגע, מה שאני מחליט באותו רגע, מה שאני מדבר באותו רגע, זה שקר, זה טעות. על כל פנים, לא תמיד אנחנו יכולים למנוע מעצמנו לחשוב, להחליט או לדבר בזמן הזה, כי הכאב עולה לראש והאדם מרגיש שהוא חייב לדבר. זה בסדר, אפשר לדבר, רק מה תדע שאתה מדבר שטויות.